הוא נולד ב-16 בדצמבר 1955, ירושלמי, הבן של יפה ומרדכי, ואח לשלוש אחיות ושני אחים. בצעירותו הוא סבל מדיסלקציה, ולכן עבר ללמוד בבית ספר מקצועי ולמד מכונאות. בגיל 14 יצא לעבוד לראשונה, בגיל 18 התגייס לשריון, ומיד בתום השירות הצבאי פתח את העסק הקטן והראשון שלו. ברזומה שלו שתי קדנציות כחבר מועצה בעיריית ירושלים, הוא הדליק מסועה לפני 5 שנים, וכיום הוא איש עסקים שידו בתחומים רבים, ביניהם קמעונאות, תקשורת ונדל"ן. לרשת הגדולה שנקראת על שמו יש 53 סניפים, הוא נשוי לעדינה, יש להם 4 ילדים, וכולם חלק מהאימפריה שבנה במו ידיו. ערב טוב לאיש העסקים, רמי לוי. ערב טוב, עדן. מה נשמע? ברוך השם, מעולה. אני מאוד שמחה שבאת אליי לתוכנית. גם אני שמח. המפגשים איתך הם תמיד כזה, כאילו זה, אני יודעת שכל מי שרואה אותי שאנחנו מדברים ואני מראה אותך ושומע את הסיפור שלך, תמיד זה נותן כוחות. זה נותן כוחות שהכל יכול להיות. נכון? אתה מן הסיפור הזה שהכל יכול להיות. קודם כל, באמת הכל יכול להיות. השבוע התקשרו אליי זוג הורים ואמרו שיש להם ילד שיש לו בעיה קצת, והוא אומר שהוא רוצה להיות כמו רמי לוי, והנה, עובדה שרמי לוי לא למד וכל מה שקשור בנושא הזה. ואז הם באו אליי כדי שאני אדבר עם הילד. ואז התחלתי להסביר לו ולדבר איתו למה לא למדתי, אני בכלל הייתי דיסלק. והתחלתי להגיד לו שתדע דבר אחד, אם הייתי לומד, אז השמיים הם הגבול. כשיש את התיאוריה והמעשי ביחד, אז אתה יכול להשיג הרבה יותר. לכן, הדבר הכי חשוב שיכול להיות זה ללמוד. זה חלק מהשיחה שהייתה. היה אמנם שיחה של איזה 40 דקות איתו. וואו. בסוף שכנעת אותו? יותר כוח. אני חושב שכן. למחרת, האמא שלחה מכתב, ואמרה שהילד צריך כולה לתובנות לגבי הקטע הזה של ללכת ללמוד, וזה חיזק אותו בנושא. איזה יופי. כן. וקודם כל גם מגיע לך מזל טוב, אתה שוב נולד נכון. נכד במשפחה. כן, אתמול בערב. נכד שיעי. נכד שיעי, לרינת ושחר. המון מזל טוב. חבל על הזמן. מרגש, זה אושר, מרגש, אושר, כל מה שאתה לא חושב. ואם באמת מדברים על המשפחה, אז אתה בעצם הכנסת את כל הילדים לתוך העסקים שלך, זה לא מלחיץ, לא כאילו כדאי להלף, כולל האישה, לא כדאי להפריד כאילו ביזנס, משפחה, לעשות קווים? קודם כל, שתביני שהמשפחה עובדת איתך, יש לך יותר ביטחון. אבל אצלנו, הם יודעים דבר אחד, עבודה זה עבודה, ובית זה בבית. זאת אומרת, אנחנו משפחה, הכל בסדר, אבל בעבודה הם צריכים לעבוד דוגמה יותר מאשר מישהו שהוא עובד שהוא לא משפחה. כי סך הכל, הם צריכים לתת את הדוגמה כאילו שהם, מה זה כאילו? שהם משקיעים הרבה יותר, והם גם מהווים גם דוגמה לעובדים בצורה הזאת, שמה שהם צריכים לעשות ואיך שהם צריכים לעשות. זאת אומרת, שדווקא בגלל שהם משפחה, זה נותן ערך מוסף. בכל אופן לי, ואני חושב שמי שמעסיק משפחה, זה דבר מצוין. אבל אז מה, אוקיי, אני הולכת איתך נגיד בקו הזה. כן. וקרה איזה משהו בעבודה ועם אחד הילדים, לא יודעת מה, היה איזשהו ויכוח, איזשהו משהו, סעודת שבת, יושבים כל הילדים. מה? אבא, מה נשמע? כאילו מה, כזה? ממש כזה. אין קשר בין העבודה לבין הקטע שיושבים בקידוש ביום שבת. קודם כל, כשאנחנו יושבים בקידוש ביום שבת, יש לנו דברי תורה ושירי שבת, והם לא מכניסים עבודה לבית. קודם כל, הבית זה הבית, והעבודה זה הבית. והעבודה זה עבודה. אני יכול להתווכח, לצעוק ולהעיר, אבל אין שום קשר לעניין של הבית. מגיעים הביתה כאילו לא קרה כלום. מדהים. גם מבחינתי. מדהים, זה לא פשוט. אותי השם חנן דבר אחד, שאני כועס על מישהו אחרי דקה כאילו לא קרה כלום. ממש כך. זה באמת מתנה. זה מתנה מהשמיים. נכון. גדלת בירושלים, דירה קטנה, חדר אחד, 5 אחים, איזו מין ילדות הייתה לך? תראי, באותו תקופה שאני גדלתי בירושלים בחדר אחד, והשירותים משותפים עם השכנים וגם המטבח, הרי זה לא היה רק לנו, זה היה לכולם. אני חושב שזו ילדות שתרמה לי לחיים הרבה, כי סך הכל זה מחשל אותך, זה נותן לך להיות מאוחד יותר עם המשפחה, כי אתה חי אחד בתוך השני, ולא אם אתה חי בבית שלכל אחד יש את החדר שלו וכל אחד יש לו את הפרטיות שלו, פה הייתי, הרגשנו שאנחנו מחוברים, כל המשפחה. איך אתה חושב שיותר נכון לגדל ילדים? תראי, ילדים עד גיל מסוים יותר נכון שהם יהיו ביחד, שהם יהיו באותו חדר, שהם ישחקו ביחד, והחיו אחד את השני, גם ילמדו אחד את השני.
ובשלב מסוים באמת צריך שבן אדם שיהיה לו את החדר שלו, כדי שיהיה לו קצת יותר פרטיות. אבל בכל אופן, אתה בשם קטנים, לדעתי הילדים צריכים להיות ביחד. אני עדיין שהשתחררתי מהצבא, ישנתי ראש ברגל עם אחי. ראש רגל, וואו. ראש רגל במיטה. וואו. כן. האמת שגם אני אגיד מאוד מוכר, ישנתי ככה. הכי טוב. לא צריך תנור וזה, מתחממים. לאו דווקא תנור, היה מקום קטן, אז לא היה ברירה. ברור. ואיך אתה גידלת את הילדים שלך? אני מגדל את הילדים שלי בצורה הזאת, שקודם כל שיהיה להם דרך ארץ. שתמיד, שמי שהוא עומד מולו, שיראו אותו בצורה כזאת, שקודם כל הם צריכים להבין שהם צריכים להטיב עם אותו אדם. זאת אומרת, שהם מסתכלים, מסתכל עליו תמיד בגובה העיניים, וזה לא משנה, אם זה קטן, אם זה גדול, ואם זה אלה שעובדים איתי, אם זה בתפקיד יותר, תפקיד יותר משמעותי, או תפקיד יותר, אז פחות משמעותי, ואז לכולם נסתכל בגובה העיניים. אני גידלתי את הילדים שמגדל אותם בצורה כזאת שסך הכל, שיבינו, נכון, יש כסף, יש עסק וכל הקטע הזה, אבל שיהיה להם צניעות, בצניעות. שזה נראה לי דבר שדווקא מאוד קשה לשמור, זאת אומרת, כי ברגע שגדלת, אני מדברת מהמקום שלי, ברגע שגדלנו בחוסר, ופתאום יש לנו, אז אנחנו רוצים לתת לילדים. יש דווקא את הרצון הזה של כאילו לתת להם כל מה שלא היה לנו, אבל לא נראה לי שאתה נופל במקום הזה. לא, הילדים ספר שלי... ספר לי איך אתה עושה את זה. אני אגיד לך, הילדים שלי, נניח, סתם דוגמה, הם גם למדו את זה גם מהאימא שלהם. אם הם הלכו עם איזה חבר לקניון, והם ידעו דבר אחד שאותו חבר לא יכול לקנות את אותו חולצה שהם קונים, הם לא יקנו לידו את החולצה. או אם הם יודעים דבר אחד שאותו חבר שהם הולכים איתו, הוא לא יכול לעשות את מה שהם עושים, הם לא יעשו. Mm-hmm. הם קיבלו את החינוך הזה, וזה שיש באמת, ברוך השם, השם חינך אותי, זאת אומרת, חנן אותי בזה, שקודם כל יש הילדים שלי כולם חזרו בתשובה. מדהים. וזה ערכים אחרים, וזה משהו אחר לגמרי. אז איך אתה חושב שזה קרה? זה צריך לספוג משהו, כאילו. תראי, יפית למשל יום אחד שהיא חזרה בתשובה, אני אומר לה, מה קרה? היא אומרת, אבא, אני קמה בבוקר, הכל טוב, יש לי הכל טוב, אני חייבת להודות לה על זה שהכל טוב לי. מדהים. אז זאת היפית שחזרה בתשובה. אני זוכר שהבן שלי שהיה בצבא, בא אליי, אמר, אבא, אני מפסיק לנסוע בשבת, בשישי שבת. ודעת, ירדה לי אבן מהלב. הייתה תקופה שהנוער הזה היה נוסע מחוץ לעיר, וכל לילה שהוא היה נוסע ביום שישי, לא הייתי ישן כל הלילה עד שהוא יחזור, כי את יודעת, הם הולכים, שוטים, מדיג. ותאונות, וכל מה שהיה קשור בנושא הזה. וברגע שהוא אמר לי, אבא, אני לא נוסע יותר בשבת, כאילו ירדה לי אבן מהלב. וגם, ואז ככה זה נגר, ילד מול ילד, ליד ילד. מדהים. וזה גם השפע עליי ועל אשתי, וברוך השם, זה הדבר הכי יפה שקרה לי בחיים. מדהים, מדהים. ואם אנחנו מדברים על צניעות ועל פשטות, אי אפשר להתעלם מהטלפון שנמצא כאן על השולחן, שזה הטלפון שלך. זה מדהים, בוא, לא רואים יותר טלפונים כאלה. אני חושבת, אפילו בבני ברק, אם אני אחפש טלפון כזה, אני כבר לא אמצא טלפון כזה. מה, איך זה זה? רק זה? יש לך רק את זה, או שיש לך אייפון מסתתר? יש לי רק את הטלפון הזה, ואני חושב ש... בשבילי, לא יודע. הטלפון הזה, שהוא דווקא טלפון כזה, שהוא כאילו טלפון טיפש, ולא טלפון חכם, זה עוזר לי מאוד. כי סך הכל, אם אני הייתי צריך ללכת עם טלפון שהוא חכם, וכל רגע הייתי צריך לקבל וואטסאפ ולהסתכל פה כתבה, שם כתבה, אני חושב שזה היה עושה לי נזק חסר תקדים. גם מבחינת הזמן וגם ברגש, שאני גם בן אדם רגיש, וכל פעם שאתה רואה, אז זה היה משנה לי את הזמן, היה משנה לי את החשיבה. למצב רוח. למצב רוח גם, נכון. בסך הכל, ברוך השם, הטלפון הזה... אין פה הודעות? כלום. יש לא, יש פה רק אס-אמסים ויש פה שיחות, זהו זה. זהו. זהו. זה מה שאני צריך לעבודה שלי, וזה מה שאני עושה. עם הטלפון הזה... צוחקים עליך? לא, דווקא אני חושב שמעריכים. מקנים בך. מעריכים. אני מקנה. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. היום, בן אדם שיש לו טלפון חכם, הוא לא יכול בלעדיו. את יושבת במקום, ואת רואה כל הזמן אנשים עם הטלפון, מסתכלים בוואטסאפ, מסתכלים... זה נהיה ממש... אני חושב ש... לדעתי אנשים מתחילים לעבור לטלפון כזה, והם חפשים טלפון כזה. נכון. יש כל מיני סיבות למה אנשים עוברים לזה. אני יודעת שבארצות הברית, בכל הוואלי שם, בסיליקון וואלי, הם התחילו לחזור לטלפונים האלה. יש לנו חברים שגרים שם שסיפרו לנו, הם ראו שיש לי שני טלפונים, אין לי אחד. יש לי גם וגם, אבל יש לי גם את הקשר, והם ראו אותי עם הטלפון הקשר, והוא לא קשר, הוא פשוט לא חכם, כאילו. ואז הם אמרו, יאו, unbelievable. והתחילו להסביר שבאמריקה מתחילים לחזור לטלפונים האלה. הסיבות שלהם שונות, כי נמאס להם שמקליטים אותם, שומעים את
כל מה שהם אומרים, נמאס להם מכל הדבר הזה, והם החליטו כאילו פשוט לעבור לטלפונים האלה. אני מעריצה אותך שיש לך רק את זה. אני לא מהקטע שפחד שיקליטו אותי, או ממש לא. התקשר אליי דווקא שבוע שעבר איציק קלה, כן. ואומר לי, רמי, אני ואתה הולכים עם אותו טלפון. תעשה איתו, ויש לך אולי איזה טלפון מיותר, כי אני מנסה לחפש את הטלפון הזה, ואני לא מוצא אותו. והאמת, יש לי טלפון שהוא קצת משומש, ואמרתי לו, יש לי טלפון במשרד, ואני אעביר לך אותו. גדול. איציק, אני עוד שבוע הבא, בעזרת השם אנחנו נפגש, ואני אעביר לך אותו. גדול. גדול. אומר לו, זה דרך השידור. כן, גדול, גדול. זה באמת רק לקנא באנשים שזה הטלפון היחיד. רמי, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אנחנו נחזור, ורמי יגלה לנו מה הסוד האמיתי שלו להצלחה, אם יש סוד כזה, וגם מה הדבר הבא שהוא רוצה להיכנס אליו ולשנות. תישארו איתנו. חזרתם אלינו, אני כאן עדיין עם רמי, אתה יודע, אני באמת כבר יצא לי לפגוש לך הרבה לאורך השנים, יש את הצד הזה שלך שמשדר באמת מאוד צניעות, פשטות, עממיות, לא עכשיו אחד שעושה עם עצמו יותר מדי, מצד שני, אתה איש עסקים, ממולח, שאפתן, יודע מה הוא רוצה, איך הניגודיות הזאת בעצם עובדת בכלל? תראי, קודם כל זה עובד בצורה הזאת, שאני לא שכחתי מאיפה באתי, אז זאת אומרת, אני חי רגיל, זאת אומרת שבן אדם חי רגיל, שגם כשהתחלתי את העסק שלי, גם התחלתי באותו צורה. והיום אני מתנהל כמעט באותו דבר. כאילו, הדבר הקטן והדבר הגדול בשבילי זה אותו דבר. זאת אומרת, אני לא מזלזל, לא בקטן ולא בגדול. ברגע שאתה עובד בצורה הזאת, ואתה יודע שכל החיים זה כמו שרשרת עם חוליות. יש חוליה שהיא יותר קטנה ויש חוליה שהיא יותר גדולה. שהחוליה הקטנה היא לא פחות חשובה מאותו חוליה שהיא גדולה. כי אם היא גם נפרמת ונפתחת, אז כל השרשרת נקרעת. אז לכן, כשאתה עובד בצורה הזאת, כשאתה בא ואומר, גם הדבר הקטן וגם הדבר הגדול, אתה צריך להתנהג אליי באותו רמה, אז ככה זה אצלי בכל אופן. אני לא שכחתי מאיפה אני באתי, ואני מתנהג רגיל. אבל אם נגיד פעם, אז באמת היית הולך לכל הסניפים של הרשת, וקשוב ומתאזז בין הזה, בין הלקוחות, רוצה לשמוע, רוצה לראות, היית, זה עדיין קורה? אתה עדיין היום זה? היום זה יותר. יותר? בטח, היום זה יותר. כי האכפתיות, ושאתה גדל, אז יש לך יותר, בואי נגיד, יש יותר דיבורים של אנשים ופניות אליך, ויש יותר תלונות, יש יותר אהבה וכל מיני דברים. היום זה יותר, היום זה יותר קשה ממה שהיה אז. אבל איך אתה מצליח למצוא את הזמן? זה לא מדובר עכשיו על איזה חנות מכולת קטנה. קודם כל, את צודקת. היום אני משתדל למצוא את הזמן בצורה הזאת, שקודם אני מקדיש לכל, אכפת לי מהכל. אני, יש לי את הטלפון שלי, כל אחד יכול להגיע אליי. אין כזה דבר, מתקשרים אליי, אני עונה לטלפון. אפשר לשלוח וואטסאפ, אבל אפשר להתקשר. כן, וואטסאפ לא צריך לשלוח. וואטסאפ זה רק מעסיק אותך בדברים אחרים. נכון. עכשיו, הטלפון שלי פתוח לכל אחד, אני אוהב לשמוע הערות, כי סך הכל, סתם דוגמה, אם יש איזה בעיה לאיזה לקוח במקום מסוים, והוא מתקשר אליי, אני אומר לו תודה רבה, בזכותך אני יכול לפתור את הבעיה. אז לכן, אני עובד עדיין בצורה הזאת, זאת אומרת, אנשים יכולים לגשת אליי בצורה הכי פשוטה שיכולה להיות. כשיש מנכ"לים ברמה של, שהם מנהלים עסק כמו שלי, היום בחברה שלי הם מועסקים כ-8,000 עובדים. וואו. בחברה כמו שלי, עד שאתה מגיע למנכ"ל, אתה עובר פקידה, משרד, עוד פקידה, ובמשרד הזה, אצלנו זה דבר פשוט. אצלי אפשר להגיע אליי, בלי שום בעיה. מדהים. וזה פותר לי הרבה בעיות, שברגע שאפשר להגיע אליי, הוא פותר לי הרבה בעיות. אם יש איזה בעיה, אבל גם יכול להגיע אליך הרבה דברים אכילת ראש. אין בעיה. אין בעיה. אין בעיה. אני לומד מכל דבר, מכל מלמדה השכלתי. וטיפלתי בהרבה דברים, ותיקנתי הרבה דברים, רק בגלל זה שאנשים פנו אליי. אחד, סתם דוגמה, עשה הזמנה, ולא קיבל בזמן, או שקיבל את זה בצורה כזאת, והוא פונה אליי, אני אומר לו תודה רבה, ואני מבסוט שהוא פנה אליי. ככה אני יכול לטפל ולתקן. ככה עם זה, אם לא היו פונים אליי. רמי, בשביל זה אנשים עושים מנהלים, אתה יודע. נכון. יש את המנהלים, וכנראה שהם כבר מגיעים אליי, שאותו מנהל לא טיפל בו בצורה שהוא היה צריך לטפל בו. אבל לכן, אני מהדבר הזה מאוד מרוצה, אני לומד מזה, יודע לטפל בדבר הזה, ואני לא בורח. יפה, מדהים. תראה, אתה הפכת את השוק, אתה כמו שאומרים, אתה יצרת תחרות, אתה הפכת את כל איך שהתנהל כל העולם הזה של הסופרמרקטים, עשית עם זה משהו אחר לחלוטין, ובדרך מן הסתם צברת גם קצת אויבים. לא היה שלב שאמרת, די, וואלה, אין לי כוח לזה כבר, די, זה כבד עליי כל הדבר הזה? לא, ממש לא.
תראי, זה נכון, אנחנו הובלנו דרך, הרשת שהובילה דרך במדינת ישראל. בטח, אתה התחלת עם הדבר, זה למכור בזול, אבל למכור בכמויות. מצד אחד, אנחנו באמת הובלנו דרך והוזלנו את הסל של הציבור במדינת ישראל בעשרות אחוזים. אם הרשת שהיא לא הייתה, סל המזון היה לפחות בעוד 20% יותר יקר. אתה יודע מה, אני לא אתבייש להגיד לך גם 25% יותר יקר. הובלנו דרך, נכון שבדרך יש כל מיני מתחרים שזה קשה להם וכל זה, אני מבין אותם, אבל גם אותם מתחרים שזה היה קשה להם והלכו בדרך שלי, גם הם הצליחו. ואני מבסוט מזה, למה אני מבסוט מזה? כי סך הכל אני לא יכול לשרת את כל עם ישראל. וברגע שאני מוביל דרך ואני רואה שגם אחרים הולכים בדרך שלי, ובזה גם כן הם יכולים לשרת באותו דרך שאני משרת, זה מיטיב איתי, למה? כי אמרתי לך, אני לא יכול לשרת את כל עם ישראל, והדרך שלי הייתה להטיב עם הציבור במדינת ישראל. אז מה אתה אומר, שהתחלת את האסטרטגיה הזאת מתוך רצון להיטיב לעם ישראל, לא מתוך רצון כלכלי? קודם כל, אני פתחתי את העסק שלי מהקטע להטיב עם אנשים. נכון שבדרך אני חייב להרוויח כסף. אם אני לא ארוויח כסף, אני לא... לא, ברור. אני חייב להרוויח כסף, ואני מרוויח בצורה כזאת שאני יכול גם בסוף לשלם את המשכורות בצורה נדיבה וטובה מצד אחד, ומצד השני להמשיך לפתח את העסק. ולשמור ולשרת את הצרכן בצורה כזאת שאני מיטיב איתו. לאורך כל הדרך אני מסתכל על הצרכן, זה מה שחשוב לי. כי לדעתי היסודות של כל עסק, ולא משנה איזה עסק, זה הצרכן. היסודות של העסק שלי זה הצרכן. וברגע שאני מחזק את היסודות, אני יכול לצמוח ולגדול ו... לעלות למעלה. מדהים. וגם לאור ההצלחה הזאת, אתה החלטת לכהן כחבר מועצת העיר בירושלים, נכון? ואמרת, אני עושה את זה בהתנדבות מלאה. מה בעצם היה המניע? תראי, בזמנו ניר ברקת פנה אליי, ואמר לי, רמי, אני מחפש איזה איש עסקים שיכול לעזור לי, לעזור לאנשי עסקים, ללמוד מהלקחים. ואז בהתחלה לא כל כך רציתי, ואז הצטרפתי, ו... ועזרתי לו במה שאני יודע ובניסיון שלי, וכל זה באמת בהתנדבות, אבל זה לא פשוט, כי סך הכל... לא, כל דבר שאתה עושה אתה מקבל ביקורת. כמובן. גם על זה קיבלת ביקורת, אמרו שאתה רוצה להיות קרוב לצלחת, שזה בשבילה יש עסקים לך. אז זאת הבעיה, זאת הבעיה. שאחד כמוני שבא, שבאמת רוצה לתרום ותורם, אז חלק מהאנשים, זה ממש לא רובם, רובם מסתכלים על הצד הנכון, אבל יש חלק שהם עושים את הרעש כאילו הם ה-100%, וכאילו יש ניגוד עניינים וכל הדברים האלה מסביב. ודווקא בגלל הדברים האלה, יש הרבה אנשים שיכלו לתרום, והם לא נכנסים למקומות האלה, רק בגלל הדבר הזה. ואת רואה לפעמים אנשים שמחליטים בשבילך, שיושבים בוועדות, שלא יודעים כלום, ולא מבינים כלום, ואין להם ניסיון, והם בסופו של דבר צריכים להחליט. אבל אם יושב אחד כמוני שיש לו ניסיון ומבין, יודע מה זה איש עסקים, יודע מה הוא צריך, יודע איפה הרגולציה בנושא, ויכול לעזור, אז אומרים, רגע, כל דבר שאתה אומר, רגע, יש פה ניגוד עניינים. ולעומת זאת, נותנים לאנשים שאין להם ניסיון, לא מבינים בכלום, שבסופו של דבר הם צריכים להחליט בשביל אותם אנשי עסקים. ויש פה בעיה מאוד מאוד רצינית, לכן אנחנו רואים מה קורה בכלל, בכל מה שקשור לפוליטיקה. זה באמת בעיה. נכון. אז מה, אתה חושב שאתה תמשיך אבל ללכת בכיוון הזה? לא, זה כפוי טובה. כל הקטע הזה, כל הקטע של מה שקשור בפוליטיקה זה כפוי טובה. ודווקא בגלל הנושא הזה, אני חושב, אנשים צריכים לשנות קצת את החשיבה ואת הדעת. אז ברגע שישנו, אז יבואו גם יותר אנשים טובים. כן, אבל אנשים לא סתם הגיעו לחשיבה הזאת שכל מי שהוא בפוליטיקה יש לו אינטרס כזה או אחר, או הוא אחר הכבוד, או אחר הפרסום, או אחר הכסף, או אחר לא יודעת מה. כי זה מה ש... נבחרי הציבור, זה מה שרואים מהם. זה מה שקורה עכשיו. נכון. אבל ברגע שהיו באים לשם אנשים באמת רציניים, והיו מעריכים את זה שהם באים, ובאים לתרום, ולא היו לוקחים רק את הדברים, כאילו יש פה ניגודי עניינים וכל מה שקשור בנושא הזה, אז הרבה אנשים היו יכולים לבוא ולתרום. כל הקטע של הפוליטיקה זה כפוי טובה לדעתי. צודק, אני אומרת, תשאר מה שאתה עושה. לא, הפוליטיקה שלי זה לשרת את הצרכנים ולהמשיך להעסיק את אותם עובדים אצלי ברשת ולפתח את הרשת ולהמשיך לייצר מקומות עבודה. זאת הפוליטיקה שלי. אז זהו, שאתה מבין שבסופו של דבר זה מה שגם הפוליטיקאים אמורים לעשות, רק משהו בדרך לא תמיד מסתדר ככה. יש פוליטיקאים גם שעושים את זה, אי אפשר לעשות הכללה כאילו ולהגיד, אוי לא, לא, יש גם כאלה שעושים את זה, אבל זה נכון. באמת זה לא פשוט. ואם אנחנו מדברים קצת על באמת על כל העסקים שלך, אתה הקמת בתי כנסת, נכון? בתוך ה... אני בכל סניף שלי, אני בונה בית כנסת. דבר ראשון, אני בא ומחפש איפה יהיה בית כנסת. אז בכל סניף שלי... זה משהו שהיה לך ברור מההתחלה, או בעקבות זה שהילדים חזרו בתשובה, אז פתאום זה נכנס? זה קרה לפני שהילדים שלי חזרו בתשובה.
זה קרה בסניף הראשון שפתחתי, הסניף הגדול בתלפיות, ואחרי זה זה קרה גם ברמות. מהסניף הראשון החלטתי שאני מקים בית כנסת, וסך הכל, גם ללקוחות וגם לעובדים, זה, אני חושב שזה חלק מהברכה שלי. גם חנכת בית כנסת ענק בקניון מלכה לא מזמן? לא, לא בקניון מלכה, בשכונת מלכה. אה, בשכונת מלכה. בשכונת מלכה, נכון. בניתי בית כנסת ענק. מה זה, חלום כאילו? תראי, סך כל הקהילה, אתה תורם לקהילה. ולצערי הרב, מהרגע שפתחנו את הבית כנסת שבוע לפני ראש השנה, ומאז אנחנו רק מתפללים בחוץ, לא מתפללים בפנים, בגלל הקורונה, אבל... זה עושה כמיהה, זה עושה כמיהה לבית כנסת. כן, אבל זה דווקא, אתה יודע, עד ההפך. והתורה שבאים דווקא בגלל הבית כנסת שבניתי, התורה שבאים הרבה אנשים שבכלל לא חשבו לבוא לבית כנסת, בשבתות וכל הקטע הזה. אתה רואה שהקהילה דווקא מתחברת וזה עושה טוב. וזה לא משנה, אני לא בא אומר שבן אדם צריך להיות חרדי, דתי, ו... אבל סך הכל, ברגע שאתה מחבר את הקהילה בדברים טובים, אז זה רק עושה טוב. בטוח. אז רמי, מה הסוד שלך? מה הסוד שלך להצלחה? אתה חושב שיש דבר כזה? אני חושב שיש סוד להצלחה זה שאם בן אדם חושב, וקודם כל הסוד של ההצלחה שלי זה שאני יוצא מהבית בלי אגו. את האגו אני משאיר בבית. ובארון סוגר. לא פשוט. לא פשוט, זה א' ב' של, של, של הצלחה של אדם. קודם כל, את האגו שאשאיר בבית. דבר שני, כל עסק, כל בעל עסק שמשרת מישהו, חושב ומיטיב עם אותו בן אדם שהוא משרת אותו, וקודם כל חושב על, על אותו אדם שהוא משרת אותו, מייצר לעצמו ביקוש, וברגע שאתה מייצר לעצמך ביקוש, השמיים הם הגבול. אני לאורך כל הדרך חושב תמיד על הצרכן, על מי שאני משרת אותו, ואני אומר לעצמי, זה זכות לשרת. אני יודעת שבא לבן אדם, את אומרת לו, תביא לי איזה משהו, תעשה לי, אז אומר לך, מה אני משרת שלך? הוא לא מבין דבר אחד, אותו אדם שאומר משרת לך. לשרת זה זכות. והשם חנן אותי בזכות הזאת. וברגע שאני מרגיש ככה, השמיים הם הגבול. זה נכון. ולפני 5 שנים אתה הדלקת מסועה בהר הרצל. איך הייתה הרגשה? וואו, זאת הייתה הרגשה. קודם כל, עד עכשיו... אתה חווה הרגשה, ובסוף אתה בא ואומר, אתה יודע מה? יש פה הערכה למה שהובלת. הרי למה אני הדלקתי משואה? כי האנשים העריכו את הדרך שאני הובלתי. להוזיל את צהל המזון במדינת ישראל בעשרות אחוזים. זה מיטיב עם אותם אנשים שאין להם, שקשה להם. וסך הכל, ברגע שאתה מגיע לנקודה הזאת שבוחרים בך להדליק את המשואה, אתה אומר, וואלה, הנה. רגש. הגעת, יש פה כאילו חותמת, על מה שאתה עושה. כעסת על הביקורות שאמרו שאתה קיבלת את זה כי אתה מקורב לביבי? לא, אני לא כועס על הביקורות. תראי, באופן אוטומטי, אין 100% מושלם בחיים. אז איזה 1% או 0.5%. לא אמרו שאני מקורב לביבי, אבל כל אלה שיהיה להם ביקורות, אבל זה בסדר. תמיד יש מי שיבקר. זה לא יעזור. תמיד, נכון. והבנתי שביבי הציע לך פעם להשתלב בליכוד, ואתה אמרת, לא תודה. לא. נכון, את צודקת, ביבי הציע לי, ואני חושב שיש לנו את אחד הראשי הממשלות הטובים לדעתי במדינת ישראל, ואני רוצה לומר לך דבר אחד. אני, יצא לי איזה כמה פעמים לשבת עם ביבי, פה שעתיים, פה 3 שעות, אני רוצה להגיד לכל הציבור שיש לנו באמת ראש הממשלה שנותן את הנשמה בשביל לעשות טוב למדינת ישראל. ממה שאני הבנתי, ממה שאני ראיתי בזמנים שהיה לי איתו ובשעות שלי איתו. והזמן יוכיח את זאת. אבל אתה לא תיכנס לפוליטיקה. לא, ממש לא. חבל, היה יכול לעשות טוב שיהיה עוד קצת אנשים ישרים בפוליטיקה. נכון, באופן עקרוני, אנשים טובים לא כל כך רוצים להיכנס לפוליטיקה, ואמרתי לך למה. כן, בהחלט זה בהחלט כפוי טובה שם. טוב, אז עשית הרבה טוב לציבור עם כל, באמת, עם כל מה שעשית, עם ההוזלות של סלי המזון והסלולר, ומה באמת היעד הבא שלך? היעד הבא שלי זה כל דבר שאני בסופו של דבר יכול לבוא לשרת באותו תחום שאני עוסק בו ולהטיב עם אותו צרכן ולייצר ביקוש, זה היעד הבא שלי. מציעים לי כל מיני עסקים, כל מיני דברים, אני בוחן אותם, לומד אותם. אין איזה תחום ספציפי שאתה אומר, אוקיי, עכשיו אני הולך לחלוש של התחום הזה ו... לא. לא. לא, אין איזה משהו ספציפי, אבל מציעים לי עסקים, ואני רואה שבאותו עסק אני נמצא באותו אסטרטגיה, שאני הולך בה מהרגע הראשון שפתחתי את העסק שלי, אז אני בוחן את זה, ואם זה יכול לעשות טוב, גם למי שאני משרת אותו וגם לי, אז אני נכנס אליו.
תגיד, רמי, היה איזה עסק שהתחלת ולא הצלחת, נכשלת? לא, לא, אם התחלתי ולא הצלחתי. נכשלת, לא נכשלת באף עסק? בלי אין הרבן פה, אתה עושה. תראי, אולי לא הצלחתי 100%, אבל לא נכשלתי. מדהים. טוב, אז אין בכלל עוררין על זה שאתה איש עסקים, מצליח ביותר, איך אתה בתור איש משפחה? אני חושב שאת השאלה הזאת את צריכה לשאול את אשתי, אבל אם אני אגיד לך, אני חושב שאני, תראי, כל החיים שלי הייתי עובד מבוקר עד ערב. בגלל שיש לי אישה טובה והיא חינכה את הילדים והיא נתנה את מה שצריך לתת בבית. אבל השם עזר לי, בגלל הקטע שאמרת לך שהילדים שלי חזרו בתשובה ואיתך, אנחנו התחלנו לשמור מצוות ולא נוסעים בשבת, אז זה מאחד את המשפחה, וכל יום שישי אנחנו ביחד בקידוש, שעות, של כמה שעות יושבים בהם מסביב לשולחן. אני מרגיש את הילדים יותר, את הנכדים יותר, חי איתם יותר. אני חושב שאם תשאלי אותי, אם הייתי רוצה לבת שלי בעל כמוני, הייתי אומר לך שכן. כן? אין, נחתה מעיד על אישתו. אני אומר לך, תראי, הבת שלי זה דבר בכל אופן משהו שיקר לי. ברור, ברור. ברור. אז תראה, אני מסתכלת על החלום הטוב. העסקים שלו מצליחים ברוך השם בלי עין הרע. המשפחה ברוך השם בלי עין הרע. עבדת כל כך קשה, מגיל מאוד צעיר, אין לך איזה רצון כזה להגיד, אתם יודעים מה, קחו את המושכות ממני, אני עכשיו רוצה ליהנות, תנו ליהנות רגע. אני רוצה לומר לך, אני גם עכשיו עובד קשה, ואני עובד יותר קשה ממה שהתחלתי את העסק שלי. כי כמה שאתה גדל יותר, ככה יש לך יותר אחריות. וככה אתה גם עובד יותר קשה. אבל אתה במצב שאתה יכול להגיד, אני לא חייב יותר, די, קחו אתם את העסקים ותנהלו אותם ותעזבו אותי בשקט, אני הולך עם אמא לשתות קפריניה, לא יודעת. שמי, בואי אני אגיד לך, יש פה אחריות, זה לא דבר פשוט לקום וללכת. סך הכל, תראי, אני משתדל לעשות את זה בצורה כזאת שבסוף, גם שיהיה לי איזה רגע של כיף כזה מהעניין, ויש לי, יש לי הרבה רגעים כאלה. בקיצור, בשנים הקרובות אתה לא הולך... תראי, כשאני התחלתי את העסק שלי בשוק מחנה יהודה, ואז מולי היה יושב איזה סוחר אחד, שהוא היה מבוגר. והייתי מסתכל והייתי אומר, תראי, עד עכשיו הוא עוד עובד, אני לא מבין. והוא היה אחד הכי חזקים בירושלים, אני לא רוצה להגיד שם, בתחום. ואז אמרתי, אני לא הייתי רוצה להיות בגילו ולהמשיך לעבוד. אז אני אומר לך דבר אחד, אני רוצה להמשיך לעבוד עד סוף חיי, כי סך הכל לעבוד זה דבר בריא וטוב, וזה גם מוסיף לך לבריאות ולחיים. נכון, אז אתה בקיצור רוצה לעבוד עד הסוף, זהו. נכון, תראה, אני רוצה לעבוד פחות קשה. פחות קשה, חשוב. צריך גם לדעת קצת להוריד. לעבוד פחות קשה, נכון. אני גם יודע להוריד וזה, אבל אני רוצה לעבוד פחות קשה, אבל בינתיים אני נמצא, יש לי אחריות. ואתה עומד בגאון, מה שנקרא. זה מה שאני צריך לעשות. רמי, תודה רבה רבה שבאת. תודה גם לך. באמת, תודה רבה, נהניתי. עדן היקרה, גם אני נהניתי. תודה, תודה. ותודה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו נתראה גם מחר בשעה 10:30, שיהיה לכם לילה טוב.